אבל אם מתרגלים לרע, אתם חושבים שאצל אצל מחשב זולו, שיש לו מקל בתוך האף וכל מיני קשקושים בפרצוף, הם חושבים שזה לא יפה? הם בטוחים שזה יפה, כי הם רגילים לזה. כל דבר שהתרגלת אליו, גם אם תרגל לשתות חוץ מכבודכם מים מהג'ורה, תאמין לי שזה יהיה טעים לך. ואם תשתה יום אחד מים מהברס, אתה תגיד איכס. למה? כי התרגלת לטעום דבר נורא. אני אקרא אתכם לעוד מקום. אמרתי לכם את זה כמה פעמים. שאל אתכם שאלה, בירה זה טעים? בירה לבנה זה טעים? בירה לבנה זה גועל נפש. שיבה זה טעים? את שיבה ציון היינו כחולמים. שיבה זה טעים? שיבה זה גועל נפש. ערק? גועל נפש. כל המשקאות החריפים? נורא והיום. מאיפה אתה יודע? עזוב, אתה לא מבין. למה צריך להבין? אתם יודעים מה שהייתה הבדיקה הכי גדולה או נכונה בעולם? למישהו שאין דעות קדומות. בוא ניקח תינוק, תן לו בירה. הוא יבכה. תן לו בירה, ערק, קוניאק, ויסקי, הוא יבכה. למה? אין לו דעות קדומות. זה שאתה התרגלת לרע והפכת אותו פתאום מר למתוק, מתוק למר, זה... אתה מטורף. אתה הפכת את הגוף שלך למשהו אחר. הרגל, נהיה לך טעים. לא שזה באמת טעים. התרגלת לטעם. איך קוראים לזה? זה טעם נרכש. שם הנרכש במוח שלך. רוכבי הרכש החשטרנים, מה נרכש? הוא טוב או לא טוב? מה? לא הבנתי. לא טוב. וגם עושים, נותנים לך מצפון ברחוב. מה, אתה לא שותה? אתה לא גבר. כאילו, אם אתה לא שותה, אתה לא גבר. תוציא תעודת זהות, מין, זכר. עוד מעט גם את זה מורידים. כי זה לא יפה, כי יש את העולם השלישי, הלהט"בים. המזרובים האלה שעושים משתד הגאווה, אז לא מתאים להם. זכר, נקבה, מה הוא יכתוב על עצמו? זן. כאילו, זכר ונקבה, נקבה לשעבר, זכר לשעבר. זכר ונקבה ביחד. מה הוא יכתוב? בעיה. לכתוב שם של הורים, אבא, אמא, השם האב, שם האם, לא, זה בעיה, צריך להוריד את זה מהתעודת זהות. אנחנו נמצאים במקום של מטורפים שאיבדו את השכל שלהם לגמרי. איבדו את השכל שלהם לגמרי. יש ילד, אבא ואבא. יש ילד, אמא ואמא. הכל נכון. הכל בסדר. מחנכים לזה, מגדלים לזה, מטפחים לזה, מעודדים לזה. זה נקרא לכם עולם מתוקן? זה עולם של מטורפים. בצבא משלמים כסף לחייל על חשבון המדינה כדי להפוך את מינו? על חשבון המשלם המיסים? על זה אף אחד לא עומד וצועק. מיליונים! מיליארדים! משלמים להם כסף על חשבון משלם המיסים. שנותנים כסף לחשבון משלם מיסים להברך איזה 300 שקל, זה שמע רעש. דוסים! תראה איזה עיוות אתה עושה פה. תגיד, אתה מטורף? מי הסכים לזה? למה אתם עושים את זה? אם הוא רוצה בזה כל כך אחרי הצבא, שילך יעשה את זה מכספו המשוגע הזה. לא, תקה בברזל שהוא חם, צריך לחזק אותו. לזכות את הרבים. אתם מבינים?